בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי, וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז הגעתי סוף סוף לסקירה על הפוליג'ל. ביקשתי ממני כל כך הרבה, את האמת לא כזה ססתי לזה, כי אני בחורה של אקריל, אני קרוב ל-15 שנה עובדת עם אקריל, מניחה כדור, בשניות זה מתייבש, וסיימתי יותר מ-50% את העבודה. והג'ל הוא עבודה יותר מדויקת, היא יותר איטית, כי צריך להכניס למכונה ולהוציא ושוב ושוב, וזה קצת צריך יותר סבלנות. והפוליג'ל, כשראיתי אותו לראשונה, אמרתי, מה זה? וואו, כאילו, זה באמת צריך כאן זמן וסבלנות ודיוק. וצדקתי. ולכן משכתי, עד שהתיישבתי היום לעשות. מה שראיתם בתחילת הסרטון, זה חיקוי של פוליג'ל, שגם אני קיבלתי, למרות שהם כתבו על זה פוליג'ל, אבל זה לא פוליג'ל באמת, כי פוליג'ל, כשאתן לוחצות, צריך באמת להיאבק בחומר על מנת שהוא יצא. והחומר הזה, מה שראיתם בתחילת הסרטון, הוא אמנם מאוד נוקשה, יותר מג'ל בילדר, אבל הוא לא הפוליג'ל, לא במרקם ולא בעבודה איתו, זה לא אותו דבר. אז זהו, אז התחלתי לעבוד עם הפוליג'ל, וכמו כמעט כל מוצר, יש בו יתרונות ויש בו חסרונות. אתם תכף תוכלו לראות את העבודה עם הפוליג'ל, מה שאני עבדתי, אבל חשוב לי קודם כל להגיד לכם באמת מה היתרונות. קודם כל, מאוד נעים לי לעבוד איתו. זאת אומרת, כשאני מניחה את הכדור הזה על הציפורן, ואני מתחילה עם המכחול לקחת מעט אלכוהול ולהתחיל ככה לעבוד איתו, אפשר לעבוד בצורה כל כך מדויקת, והוא נעים כזה, פשוט נעים, זה מרגיש לי חלק, פשוט עבודה נקייה, נעימה, גם מדויקת יותר, וזה אחד היתרונות הגדולים ביותר שיש לי איתו. גם אני לא צריכה למהר איתו. למשל, באקריל אני די ממהרת, כי זה התייבש לי. ובג'ל בילדר רגיל הוא מעט נוקשה, הוא מעט דביק. ולא תמיד אתם באמת יכולות להתקרב יפה לשיא ולסדר אותו. בפוליג'ל אתם יכולות לסדר אותו בצורה ממש מושלמת, אז זה ממש ממש כיף. אבל החסרונות של הפוליג'ל, שזה לוקח המון המון זמן. על מנת לעשות עבודה טובה ומדויקת, צריך לעבוד מעט לאט יותר, לקרב את החומר, וגם כשאתם עורכות, שמתי לב לא ללחוץ עליו עם המכחול, כי כשאתן לוחצות, אז האטימות של הפוליג'ל, למשל אני השתמשתי בוורוד בייבי, שלדעתי במצלמה ייראה יותר, יותר לבן אחור כזה, ושמתי לב שאני לוחצת, אז פתאום אני לא מקבלת את האטימות, ואז אני צריכה להחזיר טיפה את החומר ולהמשיך לשחק. ואז כשהגעתי לקצה של הציפורן, אז התחלתי להוציא עם הסכין טיפה את השאריות, וזה גזל זמן. אז נכון, אני כמוכם, אני גם רואה סרטנים בחול, ואני רואה איך הם עובדות עם הפוליג'ל, וזה נראה על פניו מאוד יפה, עם העריכות ועם הצילומים ועם איך שהם עושות את זה, אבל תכלס, כשאנחנו צריכות לשבת מול לקוחה ולעשות 10 אצבעות, זה לא כזה מהר וזה לא כזה פשוט, צריך יותר דיוק ויותר סבלנות. אבל אנחנו לא יכולות לשבת יותר משעה לקוחה, זה בלי לעשות אפילו לק, זה בלי לעשות אפילו קישוט. לשבת כל כך הרבה זמן, קשה לי להאמין שאני אעביר את הלקוחות שלי לפוליג'ל. אוקיי, זה נמצא אצלי על השולחן, אולי אם אני ארצה לתקן לציפורן במהירות, למרות שגם אני מעדיפה כדור של אקריל. לפי מה שאני, אם אתם שואלות לדעתי, אני לא מוותרת על האקריל, ואני גם לא מוותרת על הג'ל בילדר הרגיל. נראה לי זה גימיק, נראה לי זה משהו שהוא יחלוף. לא נראה לי שטכניות ציפורניים בארץ ובעולם יאמצו את זה, אבל זו דעתי, אני בכל אופן לא מתכוונת לאמץ את זה, כי זה באמת לוקח זמן לעשות את זה. וכשאני יושבת היום עם לקוחה אחרי כל כך הרבה שנים בתחום, אתן יודעות מה? אפילו גם לחדשה בתחום, אנחנו לא רוצות לשבת הרבה זמן ולהתאמץ ולהיות מדויקת, כי אני יודעת שבאקריל זה לא קורה לי, וגם בג'ל רגיל זה לא קורה לי. אז מה שאתם בעצם הולכות לצפות בו, זה לקוחה שאני עשיתי לה בניית ציפורניים בפוליג'ל, אבל חשוב לי לומר, היא כוססת, הציפורן שלה דקה, האור שלה פצוע ומקולף ויבש, אבל לא חיפשתי מבנה יפה.
חיפשתי לבדוק את החומר, לראות את החומר, גם אם זה ציפון כסוסה וגם אם, אם המבנה הוא לא מושלם. כי מה שחשוב באמת זה לבדוק את החומר על כל מבנה ועל כל ציפורן. מה שאני רק עשיתי זה הדבקתי טיפסים ללא שיוף לאפס. כי לא רציתי לשייף עוד את הציפורן הטבעית, אלא באמת להדביק, טיפה לחספס. שמתי פריימר, שמתי בייסיק, זה משהו שלא ציינתי באמת, כי אני לא שמה ישירות את הפוליג'ל על הציפורן הטבעית, אז פריימר ובייסיק, איך שהבייסיק דביק, היד יצא מהמכונה, עליו אני שמה את הפוליג'ל. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. חלי. כן. את אומרת להם בייסיק. הן מכירות את השם בייס ולא בייסיק. אני אומרת בייסיק. אבל הם לא ידעו למה את מתכוונת. הם יודעות, הם יודעות, הם כולם מכירות אותי, ענת. מה הבעיה שלך להגיד בייס? אני זה, לא מבינה. זה כמו הבעיה שלי, למה אני לא אומרת קטיפולה. הרבה אומרות לי בהתחלה, מה זה סי? כאילו הסי, כן, אני יודעת. כי אני מתצלת להגיד קטיפולה. נכון. אז אני אומרת סי, נגמר. אבל פה בדיוק, במקום להאריך, יש לך קיצור. ענת. אז את בוחרת להאריך. ענת, אני לא מבקשת להסביר את עצמי. אז במקום בייסיק, תגידי בייס. הן יודעות על מה אני מדברת. אני אומרת בייסיק, הבנות יודעות שאני אמרתי, התכוונתי לבייס. וזהו, ואני לא צריכה להסביר את עצמי. ביי. אני חייבת להגיד לכם שקצת ראיתם אותי מקודם ששיחקתי ואני עדיין ממשיכה לשחק עם לקוחה שנותנת לי. החומר, עם מה אני אתחיל? קודם כל להוציא אותו מהשפופרת זה לא פשוט, צריך ממש ללחוץ חזק. החומר הזה מדהים, אתם פשוט מניחות על הציפורן וזה לא זז, אתן יכולות ללכת להכין קפה, שום דבר לא נוזל ולא נשפך ללקוחה, את יכולה להביא לי את היד הזאת. אתן יכולות לראות, אני מניחה את הכדור ופשוט הוא לא זז, כל מה שהיא תעשה זה לא זז. וזה מה שבאמת כיף בו, שאפשר לשחק איתו ולא לפחק. אני משתדלת לשים תמיד את הכדור כמה שיותר קרוב לסי. אני טובלת מעט באלכוהול, ואני מתחילה להזיז אותו. אז התחושה מאוד כיפית, כי אני משחקת בו, ואני יכולה לשחק בו, אתן רואות כמה שאני רוצה, הוא פשוט לא זז. ואז אני מתחילה למעוך את כל החומר החוצה, לכיוון הקצה החופשי. עכשיו זה מאוד, באמת מאוד מאוד כיף, זאת הרגשה של גומי, שאני משחקת עם גומי. לא פלסטלינה, כי זה קצת יותר נוקשה ודביק, אבל פשוט הרגשה של גומי. כמובן שיש הרבה מאוד צבעים לפוליג'ל, אתם יכולות לבחור. יש את הקליר שהוא יותר שקוף, ורוד בייבי, יש ורוד ניוד, באמת אפשר לבחור, אבל רמת הדיוק היא מאוד כיפית. אפילו שזה לא נוסע, זה לא זז, אני מעדיפה להכניס את היד של הלקוחה לשנייה למכונה, UV או LED, לא משנה, רק כדי לקבע את זה טיפה, ואז אני ממשיכה ליד השנייה. ככה בעצם אני לא מבזבזת זמן. במקרה הזה כבר עשיתי לה את היד השנייה, ואני מראה לכם את היד הראשונה. את יכולה להכניס רגע למכונה? אז אני מניחה כמה שיותר קרוב לסי, כדי שלא יהיה לי הרבה לדחוף אותו. אז אני מרטיבה טיפה באלכוהול, מועכת קודם כל לסי, מקרבת מעט. אני חייבת להגיד לכם שזו הרגשה מה זה מוזרה, כי אני רגילה לאקריל, וכשאני נכנסת טיפה עם אלכוהול פה, אז זו הרגשה כאילו שאסור לי לעשות את זה, כי הרי אם נוזל אקריל אסור להתקרב לאור ואסור לגעת באור. אז בהתחלה היה לי הרגשה כזאת מוזרה ונמנעתי מזה, ואז הבנתי שאני כן יכולה לעשות את זה, כי זה אלכוהול. זהו, אחרי שסיימתי את אזור ה-C, קירפתי,
אני מתחילה למעוך לכיוון החוצה. מה שכן, לפעמים אני שמה לב שיש חלקים שמבחינת הצבע הם לא תומים. נגיד, סתם דוגמה, פה זה יהיה יותר בעיר, אז צריך לשים לב לזה כשאתם לוקחות את הצבע החוצה ומועכות, שלא יהיה הבדל בין הצבעים. למרות שלמשל, במקרה הזה, אני הולכת לשים ללקוחה לק ג'ל, אז זה לא כל כך משנה. אבל אם נגיד הייתן רוצות להישאר עם הצבע הזה בציפורן, אז זה חשוב שזה יהיה אטום ואותו גוון. אני רוצה להראות לכם עוד משהו. זה. אתן רואות את החלק הזה? הוא טיפה יותר בהיר, תסתכלו טוב, אני מקווה מאוד שהמצלמה מראה. פה זה יפה, זה חלבי בייבי, ופה זה טיפה לשקוף, וזה, זה מה שמעצבן. כי אם אתן רוצות להשאיר את זה ככה, אז רואים את ההבדלים. מה עוד שאנחנו משייפות? אני אפילו לקחתי כבר חתיכה גדולה מדי. לא צריך כזאת, אבל לא חשוב. אז צריך לשים לב, אם אתם לוקחות צבע של ניוד, שבאמת הוא יקבל אטימות. עכשיו, החומר לא זז. אני מרגישה, אני עובדת איתו, הוא לא זז. לא נראה לי שיש בעיה שאני עכשיו אלך ואני אעבוד על הציפורן הבאה. אבל לא יודעת, אני מרגישה צורך לייבש את זה כמה שניות, לקבע את זה, ואז לחזור לציפורן ליד. אבל אתן יכולות לעשות מה שבא לכם. כמובן שיש לנו אחרי זה שיוף. זה מה שמעצבן אותי, המשחק הזה, שאין לי אותו באקריל. באקריל אני לא צריכה כל כך לסדר ולהיות מדויקת. אני מניחה וזהו, וזה בשניות. פה זה יותר התעסקות עם זה. ממש התעסקות עם זה. את יכולה לשים במכונה לשנייה, כמו שאתן רואות, בזמן שאני לוקחת את הכדור הבא. אוקיי, וזה הציפורן הבאה. שוב פעם, אני מרטיבה באלכוהול, מקרבת לשיא בעדינות. הלחיצות שלי הן לא כל כך חזקות, בגלל שהבנתי שאם אני אלחץ חזק, אני טיפה יוציא את האטימות מהגוון. אז אני לא כזה לוחצת חזק, אני משתדלת רק לקרב. תקשיבו, זה בטון, ההרגשה מטורפת לעבוד עם זה, זה ממש בטון, זה ממש חזק. עכשיו אתן רואות, כל הלחיצות האלו מעצבנות. הרי כל ציפורן זה גודל שונה, מבנה שונה. וזה התעסקות, זה להתעסק עם זה. אני לא יודעת מה להגיד, מצד אחד העבודה היא תוקלה, אתן יכולות לראות, אני מתקרבת יפה, מסדרת פה במסגרת. ויש לי גם זמן לסדר כך שאם מישהי קצת לא מנוסה, לא פחות מקצועית עם חומרים, אז היא תוכל להסתדר עם זה, אבל מצד שני, ההתעסקות עם זה היא גדולה. זה להחליק, זה לסדר פה, לסדר שם, שלא יהיו ערים וגבעות, לשים לב שזה יהיה אטום. בכל זאת, זה יש כאן זמן עבודה יקר. שלי למשל זה מתבזבז, בגלל הסידור של כל הדברים האלו. אני פשוט לא רגילה לזה. אתן רואות אותי איך שאני עובדת, ועם אקריל אני עובדת באמת טיק טק, ואני לא מסדרת ומתאמצת ככה. אוקיי, את יכולה להכניס, ואני אקח עכשיו כדור קצת יותר גדול לאגודל.
אגב, אני רק באותה הזדמנות רוצה להגיד לכם משהו, זה גם פוליג'ל, אבל תסתכלו איך אני לוחצת בשנייה, זה לא פוליג'ל. זה דומה לפוליג'ל, אבל זה ממש לא פוליג'ל. אני לא מדברת על הגוון של הצבע, הוא הרבה יותר, הוא אמנם עדיין מוצק, אבל הוא הרבה יותר נוזלי מהפוליג'ל הזה. אז תשימו לב שאתן קונות, שאתן קונות באמת את הפוליג'ל, אם אתן רוצות לעבוד בזה. אוכל להביא לי מאמי את היד? טוב, אז הגענו לשיוף, אז ככה. קודם כל, מאוד כיף לשייף, מה שלא כל כך ניתן לעשות בג'ל רגיל. ממש כיף לשייף, זה חלק, זה נעים לשייף, תחושה ממש כיפית בשיוף. אבל אתן יכולות לראות טוב שאם אתן משתמשות בפימו ג'ל שהוא עם צבע, אז תיקחו בחשבון שבשיוף יכולים פתאום לצוץ כל החלקים הפחות אטומים, כי אם אני משייפת אז יהיו מקומות שיהיה פחות את הפיגמנט של הצבע, ויהיו מקומות שהפיגמנט צבע יישאר. זה תלוי בחומר איך הנחתן אותו. ויותר ממה שהנחתי או פחות ממה שהנחתי, זה לא היה נכון מבחינה מקצועית, מבחינת עבודה. ומה שקורה, כמו שאתן יכולות לראות, כי אני באמת מראה לכן הכל, אני צפיתי בסרטונים של פימו ג'ל בחול, בנות שעבדו עם זה, וזה היה נראה וואו, אחרי שיוף, הכל אחיד, הכל זה, אני לא יודעת. אני מראה לכם איך אני עושה, וכשאני משייפת, ישנם חלקים שפתאום הופכים להיות לא אטומים. ואני לא משייפת יותר מדי, אתן רואות את היד שלי, בכלילות, בעדינות, מעבירה, ובכל זאת עדיין יש חלקים שהופכים להיות פחות אטומים. אז אני לא אהבתי את זה, אלא אם כן אתן משתמשות בלק ג'ל אחרי זה, והלקוחה לא רוצה את הצבע, את הגוון הזה. נגיד אתן עושות לה לק ג'ל כהה יותר, אז לא יראו שום דבר, ועשיתם לה בנייה או מילוי איתו, עם הפימו ג'ל. אפשר גם להשתמש כמובן בקליר, בג'ל שהוא קליר יותר, ואז באמת אין שום בעיה בשיוף, אף חלק לא הופך להיות פחות אטום. אבל במקרה הזה, כשאנחנו קונות פוליג'ל בגוון יוד או בגוון חלבי או בגוון ורוד, אז לא ייתכן שאני אשייף וזה מה שיקרה, שיתחילו חלקים לצוץ לי. אז אני מעבירה כרגע את מגי גם על הכל, קצת מחטבת את הציפורן, אבל אתן רואות, הצבע מתחיל לאבד מעצמו. וכשהצבע מאבד מעצמו, זאת אומרת שגם החומר מאבד מעצמו. אני לא שייפתי הרבה, באמת שלא, ממש בקלילות. מאוד מאוד כיף לשייף את הפימו ג'ל, ואין שום בעיה לשייף עם מכונה, החומר לא יוצא, הוא לא רך מדי, הוא קשה כמו אבן, באמת, הוא קשה קשה כמו אבן. אתן יכולות לראות עליי, אני שמתי כמויות יותר גדולות, הציפורן ארוכה וחזקה, ויש לי אותה כבר כמה ימים, וממש אבן, ממש חומר כל כך חזק. אני כבר אראה לכם איך זה נראה. שיוף באמת שאין הרבה, בגלל שהחומר צריך לשים אותו בצורה מדויקת, אז אין הרבה שיופים.
אני נטרל באלכוהול. אני אשים את היד השנייה שלך פה שהם יוכלו לראות. אתן יכולות לראות את החלקים בשיוף שהפכו להיות פחות אטומים, ובעצם הצבע של הפוליג'ל יצא. עכשיו זה נראה כאילו חסר חומר, זה נראה כאילו יש איזשהו חור, אבל לא. המשטח מאוד חלק, לא חסר חומר, אבל זה מה שקורה אחרי שיוף. וככה זה נראה. אם אני נוגעת בזה, זה חלק. אין חומר על האור, אתן יכולות לראות. אבל זה המראה שמתקבל פחות יפה בעיניי. עכשיו, דבר מאוד מאוד חשוב שאני רוצה להגיד, זה מה שחשוב בעצם, זה לא רק איך הלקוחה יוצאת מאיתנו. אני יכולה לעשות לכם סרטון על ציפורן מדהימה, חדשה, עם פוליג'ל, לעשות עריכה כל הזמן ולהראות לכם איזה יופי זה. אבל החוכמה היא להראות לכם באמת איך זה נראה, איך אני מרגישה עם העבודה, והכי חשוב שתהיה עמידות לציפורן. אני לא ארצה לא לשייף כי בסרטון זה יהיה יפה ויהיה גוון אחיד. אני צריכה לעשות ציפורניים שהן יהיו גם עמידות, לא רק יפות. ולכן השיופים כאן היו הכרחיים, כמו שאני עושה שיופים באקריל, שאני חייבת לעשות אותם, אם זה לעשות סגירות יפות, אם זה לכתב את הציפורן, לתת לה יותר צורה, ואי אפשר לא לעשות את זה. אבל זאת התוצאה. ואם אתם שואלות אותי, אני לא מתכוונת להחליף את האקריל שלי, ואפילו לא את הג'ל בנייה בפוליג'ל. זאת המסקנה שלי אחרי ששיחקתי ככה על עצמי ועבדתי גם על הלקוחה לעשות בנייה חדשה. אז אנחנו הולכות לחסות את כל הבושה הזאתי בלק ג'ל, אבל יש לה בנייה, ואני רוצה להגיד לכם שהבנייה מאוד חזקה, שזה פלוס טוב לפחות. וזהו, זה בעצם מה שאני יכולה להגיד לכם על הפוליג'ל. החוויה שלי ממנו היא לא הכי מושלמת. זאת אומרת, אני את החומר הזה, אני לא מעבירה את הלקוחות שלי. Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly, just grab my hand.